שלום לכולם וברוכים הבאים למדריך המהיר והפשוט לצימוד שלט ה-Next TV החדש. קיבלתם שלט חדש? מעולה. אני כאן כדי להראות איך מחברים אותו לממיר צעד אחר צעד. אל דאגה, זה הולך להיות קל ומהיר, ובתוך כמה דקות הכל יעבוד כמו שצריך. אז המשימה שלנו די פשוטה, באמת, לחבר את השלט החדש בכמה צעדים בודדים כדי שאפשר יהיה לחזור וליהנות מהטלוויזיה. אז קדימה, בואו נתחיל ישר בעבודה. אוקיי, אז ממש רגע לפני שאנחנו צוללים פנימה לתהליך עצמו, בואו נעשה בדיקה קטנה ונוודא שיש לנו את כל מה שצריך. הכנה של חצי דקה יכולה לחסוך הרבה זמן אחר כך. מה צריך? האמת, זה די פשוט. קודם כל, את השלט החדש כמובן. ודבר שני, לוודא שהסוללות בפנים חדשות ותקינות ומלאות. זה הכל. מוכנים? יאללה, נתקדם. טוב, השלב הראשון הזה הוא לא לכולם, הוא רלוונטי רק אם היה לכם שלט קודם שהיה מחובר לממיר. אם כן, אנחנו צריכים קודם כל לשכוח את החיבור הישן, כדי לפנות מקום לשלט החדש שלנו. אז השאלה היא, האם צריך בכלל לעשות את השלב הזה? התשובה היא כזאת. אם זה ממיר חדש מהקופסה, או שלא היה שלט מחובר אליו קודם, אפשר פשוט לדלג קדימה. אבל, אם כן היה שלט ישן שעבד, אז בואו נראה איך מנתקים אותו בכמה קליקים. התהליך הזה באמת קליל. לוקחים את השלט הישן ולוחצים על כפתור הבית. במסך הראשי נכנסים לתפריט מכשירי שלט רחוק ואביזרים. עכשיו פשוט מוצאים את השלט הישן ברשימה שמופיעה, מסמנים אותו ולוחצים OK. לסיום, בוחרים באפשרות בטל התאמה ואז מאשרים את הפעולה. זהו זה, הממיר שכח מהשלט הישן. יופי. ועכשיו לחלק המעניין באמת, לחבר את השלט החדש והנוצץ. מפה התהליך הוא די דומה ופשוט מאוד. בואו נעשה את זה שלב שלב. אוקיי, מתחילים. קודם כל רק נוודא שיש קו ראייה פתוח בין השלט לממיר. עכשיו לוחצים על מקש הבית בשלט החדש. משם מנווטים לסמל של גלגל השיניים, כלומר להגדרות, ונכנסים. שוב בוחרים באותו תפריט מכשירי שלט רחוק ואביזרים, והפעם לוחצים על הוסף ציוד היקפי. אם עשינו הכל נכון, מה שאמור להופיע עכשיו על המסך זה חיווי שהממיר, ובכן, הוא מתחיל לחפש מכשירים חדשים בסביבה, דרך בלוטות'. זה הסימן שלנו לעבור לשלב הבא, והוא הכי חשוב. טוב, אז עכשיו מגיע החלק הקריטי, שימו לב. מחזיקים את השלט החדש, וצריך ללחוץ בו זמנית על שני כפתורים ספציפיים. הכפתור הראשון הוא כפתור ה-OK העגול והגדול באמצע. הכפתור השני הוא כפתור הווליום למטה, ה-VOL מינוס. לוחצים על שניהם חזק ביחד. חשוב להמשיך ולהחזיק את שני הכפתורים האלה לחוצים, לא לעזוב, עד שרואים שנורית החיווי הקטנה בקצה השלט נדלקת. האור הזה הוא הסימן שהשלט נכנס למצב חיפוש ומוכן להתחבר לממיר. ברגע שהשלט במצב צימוד, השם שלו אמור פשוט לצוץ על מסך הטלוויזיה. כל מה שנותר לעשות זה לבחור אותו מהרשימה וללחוץ OK. עכשיו פשוט צריך לתת למערכת כמה שניות לעשות את הקסם שלה, והיא תסיים את החיבור באופן אוטומטי. וזהו, אם עקבנו אחרי השלבים, השלט החדש אמור להיות מחובר, מסונכן ומוכן לגמרי לפעולה. בואו רק נסכם מה עושים עכשיו. אז השאלה המתבקשת היא, האם זה עבד? האם השלט מגיב לפקודות? בואו נראה מהן שתי האפשרויות. אם זה הצליח, פשוט מעולה. כל הכבוד, סיימתם את התהליך ואפשר לחזור לזפזף וליהנות. אבל, אם מסיבה כלשהי זה לא עבד, קודם כל בלי לחץ. הצעד הראשון הוא פשוט לנסות לבצע את כל התהליך פעם נוספת, מההתחלה. לפעמים ניסיון שני פותר את הכל. אם גם זה לא עזר, צוות התמיכה שלנו תמיד זמין לעזור 24/7. אנחנו ממש מקווים שהמדריך הזה עזר לחבר את השלט החדש בקלות ובמהירות. תודה שהייתם איתנו, ומצוות Next TV אנחנו מאחלים לכם המון צפייה מהנה.